מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי, קדימה. ממשיכים. דבר ראשון, אני מוריד לרמה איזי. בואו נתחיל מזה שאני מוריד לרמה איזי. אני לא מתכוון להתחרע על הבוס הזה יותר מדי זמן. אתמול הספיק לי, באמת אתמול הספיק לי, עזב אותי. אם יש פה רמה איזי, אז אני שם רמה איזי ורוב הסיכויים עובר אותו. אם אין פה רמה איזי, אז אני אנסה כמה וכמה פעמים. עד שאם אני אצליח, יצליח, הנה, אני על נורמל, יופי. מוריד איזי, כן. אוקיי, כן. אני באיזי? ננסה עכשיו. אולי עכשיו, כי תשמע, הוא מוגזם, באמת. הוא יותר מדי מוגזם, הוא עם הזה שלו, הוא גם שולח את המפלצות, הוא גם, הוא מגזים ומגזים, ובוא נתחיל בלי סוף, יעני, מה זה? תגיד, זה שלוש בוסים, זה לא בוס אחד, זה שלוש. אולי צריך לשרוף אותם גם? אין לו גבות, אין לו גבות. עכשיו זה הרבה יותר פשוט, האמת. עכשיו זה הרבה יותר פשוט. סו. עכשיו זה הרבה יותר הולך, באמת, עכשיו זה הרבה יותר סבבה. אני אסיים מחר את הזה ואני יוריד את זה לרמה, יעלה לרמה נורמל, כי בנורמל זה סבבה. הבוס הזה ספציפי יותר מוגזם. זה יכול שצריך להרביס את זה ואז זה נעלם. שט, תראה, מיליון. יופי. איך לא חשבתי על זה להוריד לרמה איזי? צורי. איך לא חשבתי להוריד לרמה איזי? בול. באיזי זה עולם אחר לגמרי. באיזי זה עולם אחר לגמרי.
יחידות. הנה הגזמות מפחידות. אין, זה לא מפסיקים מה שתיו שלך. איזה הגזמות, תראה. ככה, באיזי, תראה איזה הגזמות. וואו, אני לא מבין מה קורה. אחי, אני לא מבין מה קורה. זה מוגזם. בוס יותר מדי מוגזם. בוס יותר מדי מוגזם, אחוש שילינג המוגזמה זה מרץ המוגזמים. זה דבילי. Where those beasts get their magical blood from. Once that ancient fella in Baxter was sucked dry, she found you, huh? Christ, I'm starting to hate mythology. איזה הגזמה, מרץ ההגזמות, יאללה, הגזמה, מרץ ההגזמות. יותר מוגזם מזה? שים נרום על עכשיו. זהו, נורמל, שמתי נורמל, החזרתי לנורמל. החזרתי לנורמל, בנורמל זה בסדר, להילחם איתם זה קצת קשה, קצת זה, מאתגר יותר, אבל הבוס הכי מוגזם, יותר מדי, מה זה זה? אתה רואה שהוא מוגזם, זה לא שאני מחרטט, הוא מגזים, גם שולח את היצורים האלה, גם יש לו שתי כאלה, גם הוא משפיץ כל משטויות, גם הוא זורק אבנים מהזה, גם זה, מה, כמה דברים? מה זה הבוס הזה? כולה איזה נחש כזה, מאיפה יש לו את כל הזורות האלה, מאיפה יש לו את כל הדברים האלה? אמא של השלט הזה. שלט הזמנתי חדש. את זה אני שובר אותו עם פטיש. מעצבן. Anybody ever heard of a colossal monster with a forest growing on its back? Cause I got some samples. Я там ישвим пом. That's a Micanac. In Huron Indian folklore, it's some kind of minor deity. It was covered head to toe in those damn leeches.
That means we found yet another blood factory set up by Debono. הם יושבים פה בסבבה שלהם ואני נלחם בכל החרדות האלה, תגיד, תמיד מה זה? They were protecting their source, the ancient blood they used to transform their familiars. Bad news is this Mikinak thing was supplying their war for quite some time now, allowing those foul bloods to spread Mikinak. All over the country. The good news is it won't do it anymore. מה קרה עוד פעם? מה קרה עוד פעם? מה קרה שם עוד פעם? מה קרה? מי צורח שם? מה קרה? זה עומד פה לידו, מה? בקש של אבא שלי, מה קרה? ברח? או שהוא קם? מיסטר ג'סי! רגע, אני בא, מה אתה צורך שם? אני בא, אני בדרך, שנייה, שנייה. מה קרה? למעלה? Shout, sir. What's going on in the... Stand down, Davis. למה שמו אותו פה, בתוך חדר? צריך לשים אותו באיזה מקום. אופן להרפר דומה. יאללה, נו, גבירתי, אל תשחקי לי אותה פה עכשיו עם הנשק הזה, בבקשה. Even if he doesn't kill us in our sleep, that link in his head will lead the ticks right to us. Then let them come. Killing ticks is what the Renshie Institute does. You listen to yourself? This isn't about your birthright. This is what happens when we run a government agency like a goddamn monarchy. All our protocols go out the window as soon as Daddy Dearest... Keep talking to me about the rules, you bureaucratic shrew. Please, we're all on the same team, remember? Only when it suits him. How about finally telling me where Edgar went? He's in Maurepaw, searching for the plant to make the regen compound. The regen compound? Now you're wasting what little resources we have left chasing a fairy tale? Listen, Mr. Gravener's an experienced agent. If he didn't have faith in his mission, he wouldn't bother. We are at war, Doctor. Who else is worth saving if not the leader of the Institute? And in the long run, it could help everybody if the thing by some miracle actually works. You have until tomorrow morning. In the meantime, your father will be restrained and placed under round-the-clock supervision. Fine. I'm going to get Edgar's ass out of those swamps. And if I get back to that plant, I still see that shotgun in your hand. You better damn well prove you know how to use it. אבא שלו בטח צריך לסגור אותו באיזה כלוב, משהו, תסתכל, הוא הופך לכל מיני יצורים, שלא יהיה בלגן. הם צריכים מזמן לסגור אותו. שמו אותו בתוך איזה חדר כבבית מלון, תגידי מה, השתגעתם? הוא הופך להרפד. What the fuck? למה שמתם אותו בחדר? Doesn't mean there isn't something there. I mean, did they ever let you take a look? No. We have a habit at Calico of making the impossible happen, Doctor. I fixed Mr. Jesse's gauntlet, made it better even. Scott found the best lead we have with those leeches. If anyone can make that compound work, it's you. בודקים, שמתי נורמל, החזרתי לנורמל, בנורמל המשחק הזה סבבה בשבילי. הבוס בנורמל הוא, מה זה מוגזם? הוא סופר היה מוגזם, אז הורדתי לאיזי, מה לעשות? למה שאני אסבול? למה שאני אסבול? מה, אני פה בתחרות? לא בתחרות. למה שאני אסבול? פה זה מתאים לי, נורמל זה סבבה, לפעמים יש קרבות קשים, לפעמים כן, אתה מתאמץ. אבל הבוס יותר מדי מוגזם, אחי, מה זה? יותר מדי מוגזם. אני פה. וזה מה זה שם? זה אותו סיבוב פשוט סתם מנסים לסבך אותך. זה סתם כאילו. תראה מה זה, איזה יער יפה היה. פעם שעברה. ותראה פה איזה פח. הכל עם, לא יודע מה זה, דברים בנהר, איזה כימי, כימיקלים, הכל מיני שטויות. זה יורד. יש לך כסף? הנה, הקרב הראשון מתחיל.
אל תגידי עוד פעם בוס. That sounds like trouble. מה קרה? אה, זה הביא מעלה. אין לו, אין זוז. הלאה, אחד הלך. או שקט, הוא קורא לאנשים עכשיו. זוז מפה. שים את האש אחר. אה, הנה. למה פעם שעברה זה לא נתן לי להחליף? פה, בנורמה זה סבבה. אתה נלחם, אתה זה, קצת קשה, קצת זה. באיזי למשל זה פשוט. איזי בחיים לא הייתי משתמש בעיגול בשביל למלות חיים, זה 100% אני אומר. פה אתה גם משתמש בזה, משתמש בזה, פה הכל טוב. יאללה, זה יש. מה זה מוזיקה? Something broke the boat, but it looks like you managed to escape. יכול להיות שגם פה יהיה איזה בוס משהו? Must have been in a hurry if he dropped his damn crossbow. I'm sure Edgar wouldn't mind if I took advantage of this little beauty. אה, עכשיו אתה יכול להחליף בין זה לזה. איך אני לוקח את זה? אה, יש פה, תראה מה זה ראיתו. הרביעו את זה. אה, זה חצב הקשת וזה זה, אוקיי. בואו נראה מה זה חצב הקשת. עובד בעירייה, לא בעירייה. או. צריך לחזק אותה. לוקח להרבה זמן איתיים. אבל היא סבבה דווקא. שאטגן צריך שדרג אותו קצת. Nothing alive here except those freaks. איזה פריקס? כסף. חצי בקשת דווקא סבבה. אם אין לאופציה להחליף בדיוק שנגמר לו הזה, להחליף ישר להוא, זה יותר איזה שדרוג שברגע שעם אחר כדורים בנשק הזה אתה מחליף לישר לחצי בקשת, זה הקטלני. בוא לעשות עם החץ, ככה שרק עם החץ באמצע כל הבלגן, זה קצת בעייתי. יושבים פה, תראה מה זה.
קייטנה, מה? הלאה, זה הראשון. רקד, מה אתה צורך? קלות. אני בנורמל, מי שחושב שאני ירדתי לאיזי נורמל. חפש פה כסף. זה לשרוף? חווה של מפה. זה כסף. כמה שלי? 5,000, אופה. 5,000. חץ וקשת, מה איתו? אני לא יכול לצרות רמה 8 בשביל שריק את החץ וקשת, אוקיי. שאטגן. שאטגן במקחת הוא מוריד את היצורים האלה, לא יודע אם אני צריך את זה את האמת. זה מה, חבר שלי לא מראה לי. זה יכול להיות מעניין. זה במקחת מוריד אותם ונותן לי כל מיני הפתעות, זה גם טוב. זה גם סבבה. כן, אתה יודע, זה גם סבבה. וואלה, לא יודע. זה או שזה... או שזה... זה הגנה, אבל אני פחות משתמש בזה. זה מה זה, שאתה לוחץ על העיגול? כשאתה לוחץ כאילו על החיים, אתה מלא עצמך חיים, אתה מקבל פלוס הגנה של 5 שניות. וואלה, לא יודע. וואלה, לא יודע. זה מה זה הקופסה הזאת. ופה שאטגן. זה לא יכול. יש לי גם זה. באמת, וואלה, לא יודע. זה גם נחמת האמת. זה שאתה עושה את הצלב. כשאתה עושה את הצלב הזה... לא, לא יודע. אני אלך על זה או שעל על זה. או על השאטגן, בונה, זה קשה להחליט. 5,000, זה לוקח מלא זמן. נראה לי אני אלך על זה את האמת. כי אני משתמש בנשק הזה יחסית הרבה הרבה, וזה גם יחסית חינם. כדורים בלי סוף שם. אוקיי, פה מה יש לשדרג? פעם שעברה לא שדרגתי את זה. את זה רציתי. יופי, עכשיו הוא יראה קרן נייזר. עשרים ושלוש דקות עברו. This whole place smells like death. בטח, עם כל הציאניד הזה שיש שם, מה שזה לא יהיה. Jesus, who the hell would want to set up camp here? מי ישים פה מחנה? וואלה. שים אותו פה. Oh.
מה מכונה תירייה? בונה זה טוב. תראה מה זה, כמו מכונה תירייה. זה גם הלייזר עובר לעוד אנשים אחרים, מה יש שם? אופה, איך אני מגיע לזה? מה הסיבוב איכשהו? זה באמת עשה שדרוג טוב. Blood everywhere in one big ass spider web. זה רמז לבוס הקווי שם. נכנסים לקופסה היא שם. איך נכנסים לקופסה? מהמערה יש איזה כניסה משהו. זה חושך, לא רואים כלום. זה סתם תפורה. זה קופסה, אבל זה לא קופסה שראיתי בחוץ. אין לי מושג איך להגיע לקופסה היא שראיתי בחוץ. 200 הפסדתי בטוח, כי אין לי מושג איך להגיע לשם. אני לא מאמין שיהיה עוד בוס עכשיו. אבל שיש לסרוף את הכבישים הקטנים, זה מגניב. That eight-legged freak was hunting him down. בוא נגיד ככה, בוס הקווי שיהיה פה בטוח. He's not wrapped up like a mummy in a web. Guess he got away. לא אין לך קשור. מי זה? וואו. בוא. צריך לראות על החרטות האלה שהוא עושה את הזה, זה עקור. טוב, הזאבים גם חסר לי עכשיו יריב. זו.
זוז ממני. וואו, זה קשוח. קשה, מה זה? הוא אגרסיבי. זהו, נגמרו כל השיעות שלך. זה רק ככה עם הגדול. רק עם הגדול חייב. עוד מכה אחת הוא לא. זהו חביבי, אתה אביש חמד. זה סבבה, קצת להתאמץ, למות, זה לא כל כך מוגזם כמו שהם בוס ההוא. איפה חבר שלנו ברח עם הסירה? Let's stick to the facts. Bloom Research vampiric legends. A lot of myths and hoo-ha about some sort of plant. One that could allegedly reverse the process of the change. It's considered an affront to the purity of the royal blood. Ominous. But can it work? I think it's anyway. From a biological point of view? Now and then some of those legends contain a grain of truth. An endemic species like this may have peculiar properties. If researched properly, some cell mutations, I don't know. Imagine how many people we could save if you made it work. Look, I'm not a miracle worker, Virgil, but I'll give it my best shot. זה עוד לפה. את זה נראה בהמשך. נתראה, ויאללה בת.